שיהיה לכולנו קיץ טוב וחודש טוב ובשורות טובות. אני באמת שמח שוב לחזור וללמוד יחד. וכפי שאתם רואים בכותרת, הנושא שבחרנו לעסוק בו היום, כיוון שאנחנו נמצאים סמוך ליום הזיכרון ויום העצמאות, אז עדפנו לעסוק היום מבחינה חינוכית לפחות בזווית אחת של יום העצמאות הבא עלינו בשבוע הבא בשעה טובה. בואו נתחיל קודם כל להסביר למה בחרנו לעסוק בזה. כיוון שאני מניח שהשומעים אותנו בהשתלמות הם מורים בחמ"ד, ואין ספק שתלמידי החמ"ד חוגגים את יום העצמאות בצורה זו או אחרת. אני חושב שלנו כמחנכים, וזה לא משנה כעת מה הדעה הפרטית של כל אחד, חשוב להקנות להם שהיום הזה יש בו קדושה. חשוב להקנות להם שהיום הזה יש בו ערך תורני. אנחנו הרי לא רוצים שהתלמידים הם יחגגו את היום הזה ויסתפקו במנגל בלבד או דברים פחות טובים מהמנגל, ולא מבינים שיש בעניין הזה ערך של מצווה, ערך של תורה. זה לעניות דעתי דבר מאוד מאוד מרכזי, כי אחרת נוצר נתק בין התורה והחיים. הם חוגגים את זה, אבל לא מוצאים בזה את המימד של התורה. זו הנקודה המרכזית, ולכן אנחנו נעסוק היום בנקודה אחת. הנושא הזה הוא רחב מאוד, הוא גדול מאוד, אפשר להעביר על זה בלבד סדרה שלמה שאנחנו לפעמים מעבירים את זה בחדרי מורים, מה שנקרא משנת הציונות הדתית במובן האידיאולוגי, במובן התורני, אבל היום נתרכז בעניין של ה' באייר תש"ח, כשהצהירו על מדינת ישראל. מה קרה באותו יום? זה היה ביום שישי תש"ח, לפני כניסת השבת. הקפידו שלא יהיה חילול שבת, ולפני כניסת השבת הכריז בן גוריון, ראש הממשלה הראשון של מדינת ישראל, על תקומתה של מדינת ישראל. זה יהיה הנושא שנעסוק בערב. וכמובן אני אשמח שאם יש שאלות או הערות או הבהרות, נשמח לענות תוך כדי הלימוד, תוך כדי העיון המשותף. אז הנקודה הראשונה שרציתי קודם כל להסביר, וזה, אילו היינו יושבים יחד, הייתי עושה את זה בצורה של שאלות ותשובות יותר, זה העניין של החשיבות של החינוך, של חיפוש נקודת הקודש באירועים שאותם אנחנו חיים, אותם אנחנו חווים. ובואו נלמד יחדיו את המקור הראשון שנמצא לפנינו, כפי שאתם רואים ממאמרי הראייה. כשם שאנו צריכים לחפש את צדדי הקדושה בכל המציאות כולה, כך אנו צריכים לחפש אותם בכל מאורעות החיים והעובדות כולם, ובמה שנוגע למאורעותיה של האומה בכל הזמנים, גם בעבר ובעתיד. ובואו רגע ננסה להתרכז ולהסביר מה העניין בזה, מה העניין החשוב בחיפוש נקודת הקדושה. למה נקודת הקדושה היא כל כך חשובה שאנחנו נתרכז? אז אולי לפני שנסביר את הנקודה הזאת, אנחנו צריכים להסביר קודם כל מה זה קדוש. אילו הייתי שואל אתכם מה זה קדוש, מה הייתם עונים לי? מה זה קדוש? בדרך כלל אנשים נוהגים לענות קדוש, פירוש קדוש נבדל, נכון? זה מה שבדרך כלל בני אדם עונים. אין את כך מקומות. אז אם כן, אנשים בדרך כלל עונים קדוש, פירוש ונבדל. אבל יש גם מובן חיובי למושג הזה של קדוש, וקראנו לא מזמן קדושים תהיו, זאת אומרת זה מצווה על כל ישראל. קדוש, הרב ציודה זיכרונו לברכה תמיד היה מדגיש את זה, את הגמרא בסנהדרין דף צ"ב, קדוש לעולם קיים. מה פירוש? זאת אומרת, אני חי בעולם של זמן, בעולם של הווה,
ומקשר אותו עם לעולם קיים, עם האין סוף. כל דבר שאני חי בהווה ומקשר אותו עם האין סוף האלוקי, הוא קדוש. וזאת החובה שלנו, איך אנחנו את חיי היום-יום שלנו, את חיים האהוביים שלנו, מקשרים אל האין סוף האלוקי. ולכן, ברגע שאנחנו מגלים את נקודת הקודש שבאירוע, שבהוויה שאותה אנחנו חיים, אנחנו במילא מקשרים אותה לאלוקי, לאין סופי. ולכן אני רואה בזה גם חשיבות עליונה, דווקא את הכרזה על תקומתה של מדינת ישראל, שלעניות דעתי זה אולי הנס ההיסטורי הגדול ביותר בתולדות האנושות, של קיבוץ גלויות, של עם אחרי שואה, אחרי שכל השנים ניסו להשמיד אותו, מה שאנחנו שרים לפסח, והיא שעמדה, זה לא שיר, אלא זה מציאות היסטורית לצערנו ארוכת שנים, עד היום הזה. והנה העם הזה כאוד מוצל מאש, מתקבץ לארצו, בונה מדינה, שיש בה ברוך השם ריבוי תורה, שאני לא יודע אם אי פעם היה בישראל, שיש בה ברוך השם צבא לסייעתא דשמיא, שהוא לתפארת בעולם כולו, כלכלה, מדע וכו'. וברוך השם, גם אחד הנושאים הגדולים, גם מבחינה כלכלית, אנחנו היום משמשים דוגמה. הארץ פורחת לפי כל הסימנים שחז"ל והנביאים נתנו, אין ספק שיש פה נקודת קדושה שאותה אנחנו רוצים לחפות, גם אם בכותרות של העיתונים לא רואים את זה, גם אם בכותרות של החדשות לא רואים את זה, וזה אחד התפקידים החינוכיים החשובים ביותר שאנחנו צריכים לעשות כלפי עצמנו, כלפי תלמידינו, לגלות את נקודת הקודש, לגלות את האין סוף. בזה אנחנו מקשרים את מדינת ישראל אל הנקודה האלוקית, זה לא רק איזה אקט פוליטי. הרב צבי יהודה והרב קוק היו תמיד מקפידים לכתוב את המילה היסטוריה, למרות שהיסטוריה זה לא מילה עברית, זה מילה לועזית, אבל היו כותבים את זה בתת, ואומרו זה יד באסתר, זה יד השם שמתגלה באסתר, באירועי הזמן. והדבר הזה עלינו לחשוף ולקשר את ההוויות שלנו, הן הפרטיות והן הלאומיות, לאותה נקודה. ולכן נמשיך לקרוא את הנאמר פה במקור, וביותר חובתנו היא גדולה לחפש את צדדי הקודש של כל מאורעותינו השונים בהווה, בכל מה שמתרחש לנו בעולם, מחשבות, רעיונות, שאיפות, רצונות, בכל הגוונים, צריכים לנו לדרוש ולמצוא מהו הצד האידיאלי, הנקודה של הדבר, עד אשר אנו באים לסיכום אותם העניינים שהם תלויים במה שאנו קוראים תחיית האומה בכל צדדים. זה כל מי שפיר את הדפידר, קורט בזמן המשכו, יודע כמה הם עמלו קשה כדי לקשר את ההוויה הלאומית לתחיית עם ישראל בארצו בנקודת הקודש, לגלות את המנוע הפנימי של כל המהלך הזה, שזה ודאי יד השם, שזה ודאי מהלך אלוקי, שברוך השם, עם כל הביקורות שיש לנו, ויש מה לבקר, אבל אין ספק שיש פה הרבה חיוב, הרבה דברים טובים, שאיש שרוצה לפתוח את העיניים, הוא לא יכול לא לצמוח ולא לומר תודה על מה שיש, ולעמול הלאה לתקן את הדברים שעדיין טעונים תיקון. זה לפי דעתי הפתיחה לכל הגישה לנושא הזה, שהיא כל כך חשובה לנו. ולכן נשים לב, בואו לא נשכח שהרב קוק נפטר בתרצ"ה, זאת אומרת בשנת 35, זה על פני קום המדינה. אבל בכל זאת, הוא ראה את תחיית התנועה הלאומית, את תחילת קיבוץ גלויות ותחילת הפרחת השלומות, שאין ספק שמאז זה בכלל שמיים וארץ מבחינת ההתקדמות, ולכן במקור 2 הוא כותב, ואם יימצא בזמן מן הזמנים התעוררות רוח כזו שיאמרו כל אלה בשם רוח האומה לבדה, זאת אם תבוא קבוצה, והיא עכשיו כל הזמן מדברת רק על הצד הלאומי, אבל ישתדלו לשלול את רוח אלוקים מעל כל הקניינים הללו וממקורם הגלוי של רוח האומה. וזה לצערנו מה שקרה
בתחילת התנועה של העלייה, וכמובן שבתחילת התנועה נדבר על העליות הראשונות, כי תמיד הרצוי לחנך אותנו, שתחילת התנועה של שיבת ציון מתחילה בתלמידי הגאון מווילנה, ותלמידי הבעל שם טוב, וחובבי ציון היו גדולי תורה. אבל מה שאנחנו מכירים ההיסטוריה היותר קרובה אלינו, שוודאי שהיו אנשים שמאוד העצימו את הצד הלאומי, אבל שללו את רוח האלוקים. מה אנחנו צריכים לעשות? להתעלם מהתהליך, לשלול את התהליך, לצאת נגדו, כמו שלצערנו יש הרבה שעושים עד היום, ובאיזשהו מקום לא רואים את הטובה הגדולה שיש. מה הוא אומר? מה צריכים הצדיקי הדור לעשות? למרוד ברוח האומה, אפילו בדיבור, למאס את קנייניה, להגיד להם שכל מה שאתם עושים זה כלום, זה לא שווה, וזה עוד כל מיני שמות יותר גרועים. זהו דבר שאי אפשר. רוח השם ורוח ישראל אחד. אז מה צריכים אותם צדיקים לעשות? אלא שהם צריכים לעבוד עבודה גדולה, לגלות את האור והקודש שברוח האומה, את אור אלוקים שבתוך כל אלה. זה מה שתפקידנו לעשות. איך אני מגלה את האלוקי שבכל התהליכים? ואז מה יצא? אז שכל המחזיקים באותם המחשבות ברוח הכללית ובכל קנייניו, וואו, מה שאני מקיים זה מצווה גדולה, הם נמצאו את עצמם, ממילא הם עומדים מושקעים ומושרשים וחיים בחיי אלוקים, מוזהרים לשון זוהר, כן? בקדושה ובגבורה של מעלה. זה התפקיד שלנו, להאיר את החיוב, להאיר את הנקודה החיובית שיש בכל התהליך, הנקודה האלוקית, ואז כל זה מקבל את עיקר ערכו, עיקר ביטחוננו, בנצח ישראל לא ישקר, בנצח מדינת ישראל שלא תשקר. כי אם זה דבר אנושי, אז זה סתם בר חלום. רק אם אני מלמד ומשוכנע שהדבר הזה הוא דבר אלוקי, אז אני יכול לפגוש את הנצח של ישראל ושל מדינתו. זו, אני חושב, נקודה, באמת אני אשמח אם יש כאלה שיש להם הערות או שאלות על הנקודה הזאת, כדי שנדע לענות, אבל זו נקודה חשובה מאוד, ואנחנו צריכים להנחיל קודם כל עצמנו, אחר כך לכל תלמידינו, כל גיל וגיל, לפי הרמה שלו, משהו, להקנות את הצד המצוותי, את הצד הערכי שיש ביום הזה. לצערי הרב, הרבה אנשים אינם מכירים את המימד הדתי, את המימד המצוותי שיש בדבר הזה. אותו הזכרנו פעם, שברגע שזו מצווה, אז הוא מצטוות לאלוקי, זה מחובר לאלוקי. זה נותן לו את המימד של הקדושה, את המימד של העומק, את המימד של העולם קיים. ולכן אנחנו נבהיר את הנקודה. בואו נשאל את השאלה הראשונה, וכרגע נדלג למקור 4. ונשאל את השאלה הראשונה, האם יש, או בואו נשאל, שבן גוריון הכריז על מדינת ישראל בה' אייר תש"ח, האם הוא קיים בזה מצווה? האם מה שהקמנו מדינה פה, יש בזה מצווה? או שזה כלי, טוב פחות, טוב יותר, כל עם צריך מדינה, אבל בסך הכל זה אינסטרומנט, בסך הכל זה איזשהו כלי שאנחנו זקוקים לו. זאת השאלה שננסה, כמובן כל מה שננסה זה מאוד בקצרה, יש הרבה מה להעריך על כל זווית פה, אבל בקצרה נתמקד כרגע במקור 4, שאני מקווה שנמצא לפנינו מכל אחד ואחד. אם כן, הרמב"ן בספר המצוות, מצוות כ"ה ד', כותב שיש גם היום מצוות יישוב ארץ ישראל. והוא בא ומסביר מה זו המצווה, נשים לב ונתבונן היטב במילים, שנצטווינו לרשת את הארץ אשר נתן האל יתברך לאבותינו, לאברהם, ליצחק וליעקב. א', נשים לב, ציווי, כן? זאת אומרת במצווה.
לא נעזבה ביד זולתנו מן האומות או לשממה. עכשיו בואו רגע נתרגם את זה לשפה מודרנית. מה זה לא נעזבה ביד זולתנו מן האומות או לשממה? אנחנו מבינים שאנחנו צריכים להפריח את השממות בארץ ישראל, אבל זה יכול להיות גם תחת שלטון טורקי, עות'מאני, זה יכול להיות תחת שלטון אנגלי, זה יכול להיות תחת דגל ארצות הברית, אבל הרמב"ן נשים לב שמה הוא מונה בשלב הראשון? ולא נעזבה ביד זולתנו מן האומות. איך קוראים לזה? שלטון, מדינה. זאת אומרת שעיקר המצווה של יישוב ארץ ישראל זה מה? זה עניין של מדינה עצמאית, מדינה חופשית, שלטון יהודי בארץ ישראל, ולא נעזבה ביד אף אחת מן האומות האחרות. כך מגדיר הרמב"ן את המצווה. שלב ב' או לשממה. זאת אומרת, יש עניין להפריח את השממות, כי עבודת האדמה בארץ ישראל היא מצווה כידוע. אבל עיקר עד השלב הראשון זה השלטון היהודי בארץ ישראל, זה הדבר הראשון. ומהיכן הוא לומד את זה? מהפסוק. מה כתוב? והורשתם וישבתם. ירושה זה שלטון. וישבתם זה הפרחת השממות. זאת אומרת, יש פה שני שלבים. הורשתם וישבתם. ונשים לב לשורה המודגשת, אני אקרא את זה ארוך, אני אקרא בדילוגים, נשים לב לשורה המודגשת, הוא אומר, זו הוראה שהיא מצווה, זה לא ייעוד והבטחה. זה לא רק, הרי בהמשך הפסוק כתוב, כן, והתנחלתם את הארץ, כי לכם נתתי את הארץ לרש לפה, התנחלתם את הארץ. אז נגיד, טוב, הקדוש ברוך הוא מבטיח שכך תהיה. אומר הרמב"ן, זה הוראה שהיא מצווה, זה לא ייעוד והבטחה. וזוהי שחכמים קוראים אותה מלחמת מצווה. אבל כאן יכול לבוא השואל ולשאול, כמו שיש גם עד היום כאלה שטוענים, יופי, זה כתוב בתורה ונכון, אבל מי אמר שזה אקטואלי כעת? אולי צריך לחכות למשיח? אולי צריך לחכות שהמשיח יבוא, ואז נוכל לקיים את המצווה הזו, ואז יש לנו את החיוב של המצווה. נשים לב לשורה המודגשת הבאה, אבל הארץ לא נניח אותה בידם, ולא ביד זולתן מן האומות, ודור מן הדורות. זאת אומרת שהרמב"ן במפורש אומר שזו מצווה תמידית, שזו מצווה לדורות, זה לא דווקא בדור מסוים, אלא זו מצווה תמידית לאורך הדורות כולם. כך הרמב"ן מלמד אותנו כאן ואומרו שזו מצווה תמידית לאורך הדורות כולם. נשים לב, וזה אני רק ארמוז, שלכאורה הרמב"ן כאן לא מתחשב בעניין של 3 השבועות, אני לא אכנס לזה כעת, אבל הדבר הזה הוא נושא גדול של 3 השבועות, נשים לב שהרמב"ן לא מתחשב בזה, הוא לא סובר של דברי הגדה, גם במקום שמקום בשולחן הרמב"ן. אנחנו לא נתייחס לזה, רק נשים לב שהוא לא מתייחס לדבר ודור נדור. אני רואה כאן בצד שאלה של האם זה לא משנה מי מנהיג את המדינה הזאת. אין ספק שאנחנו כולנו רוצים שמי שינהיג את המדינה הזאת זה מלך המשיח בעצמו, לפי מה שאומר הרמב"ם, שכך יהיה וכו' וכו'. אבל אנחנו נתייחס לזה בהמשך, גם מבחינה תורנית, הלכותית, האם בגלל שזה לא בשלימות, אין לזה מימדים או צד של קדושה, האם זה פוסל את המצווה, וכל זה בעזרת השם עוד נתייחס בהמשך, שנתקדם בשלבים של המקורות הבאים. אז אם כן, בואו נמשיך ונשים לב שכאן הרמב"ן מתייחס בשאלה שהייתה אקטואלית בעת החדשה, ומה הוא מעלה פה בהמשך? מה יהיה
אם יבואו ויגידו להם, תשמעו, תגידו, אתם השתגעתם? מה אתם הולכים להתיישב במקום שיש לנו כל כך הרבה בעיות עם הערבים, כל כך הרבה בעיות מסביב? בואו ניתן לכם את אוגנדה, תוכלו להתיישב שם, יש הרבה אוצרות טבע, ונמנע את כל הבעיות. ואם נותר לנו לקבל את הרעיון הזה, אז בואו נראה מה הוא כותב. אבל הארץ, אני קורא שוב את השורה המודגשת, אבל הארץ לא נניח אותה בידם, ולא ביד זולתן מן האומות, בדור מן הדורות, ואני ממשיך, שימו לב, ואם רצו לעוזלה, ולכבוש להם את ארץ שנער או את ארץ אשור וזולתן, אינם רשאים. כי הרי ארץ ישראל זה לא שטחים, זה לא העניין שיש לי עכשיו מקלט בטוח או לא בטוח לשבת בו, זו מצווה, מצוות עשה באורייתא. עוד מעט גם נראה שזה לא סתם מצוות עשה, מצווה כללית, ולכן במילא העניין הזה של לנסות לחפש פתרון חילופי, אומר הרמב"ן, אינם רשאים שנצטווינו בכיבושה ובישיבתה. נצטווינו בכיבושה ובישיבתה של הארץ הזאת דווקא. ולכן נשים לב, אני שוב קופץ לשורה המודגשת הבאה, בואו נתבונן ביחדיו, כן, הרי נצטווינו, שימו לב כמה פעמים הוא מדגיש את הדבר הזה, נצטווינו בכיבוש בכל הדורות, ואומר אני כי המצווה שחכמים מפליגים בה, והיא דירת ארץ ישראל. עד שאמרו כל היוצא ממנה בדר בחוץ לארץ, יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. ונשים לב שגם בהמשך הוא בא וממשיך הלאה, אני רק אביא דקה את המקורות. זה לא זז, בכל זאת, אם כן, בהמשך מביא הרמב"ן, הכל הוא מצוות עשה שנצטווינו לרשת את הארץ, כן? ואם כן, הוא ממשיך בהמשך הדברים, הוא אומר, נצטווינו לרשת את הארץ, ואני רק רגע, פשוט המקור נקרא פה. כן, צריך, לאן צריך לעבור? הלאה, נמשיך הלאה את המקור, כאילו תמשיך אותו, זהו. לא, אבל המשכת יותר מדי, תוריד אותו טיפה למטה. אבל כן, בסדר, תמשיך את הרמב"ן כאילו עד הסוף. הרי נצטווינו בכיבוש, נשים לב בכל הדורות. הכל על הארץ, הכל הוא מצוות עשה שנמצאים לרשת הארץ לשבת בה. אם כן, כאן צריך להמשיך הלאה. אם כן, וכאן הרמב"ן מדגיש עוד נקודה מאוד מאוד חשובה שהוא בעצמה הגשים אותה, אולי יבואו בני אדם ויאמרו, המצווה הזאת היא חשובה, אבל מי אמר שזה מוטל עליי באופן אישי? שכל עם ישראל יחזור לארצו, אז גם אני אבוא. אבל האם זה מוטל עליי באופן אישי? ולכן נשים לב שהרמב"ן אומר, והיא מצוות עשה לדורות, מתחייב בה כל אחד ממנו, זאת אומרת מאיתנו, ואפילו בזמן הגלות. ובאמת, הרמב"ן הוא סמל לדוגמה, שהוא הגשים את זה בעצמו. הוא הגיע לארץ ישראל בעצמו, ומצא פה
הייתי אומר, מקום שומם לגמרי, רק זה, פעם נקרא את התיאורים שלו, נראה להעריך, הוא מספר שהוא היה בירושלים בשבת, והיו שם שני קופצים אורחים, אז הצטרף מניין בירושלים, היה להם בשבת מניין בירושלים. ואז הוא טבע את המטבע שכל הקדוש מחברו הוא חרב מחברו. ולכן במילא, הרי שהדבר הזה אין ספק שהוא מדגיש את זה, זה מצווה גם פרטית, ועל כל אחד ואחד מאיתנו. ולכן, זאת אומרת, הפועל הנלמד מזה, שזו מצווה גם פרטית וגם לאומית. עצם ההכרזה על מדינת ישראל, זה אולי פעם לאחר הרבה דורות, שקיימנו את המצווה הלאומית הזאת, לא נדגיש אותה מזוויות נוספות. אבל נשים לב לסיומת. הוא בא ומספר הרמב"ן בסיומת, מעשה ברב יהודה בן בתירא, ורבי מקלב בן אחרד, ורב חנניה בן אחי רב יהושע ורב נתן, שהיו יוצאים חוצה לארץ והגיעו לפלטיה, וזכרו את ארץ ישראל וזקפו את עיניהם, וזלגו דמעותיהם וקראו בגדיהם, וקראו המקרא הזה וירשתיו ישבת בה. ונשים לב למה הם אמרו, ישיבת ארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות. זאת אומרת, זו מצווה כללית. ולמה מה פירוש מצווה כללית? שכל ערך המצוות מקבלים את משמעות העומק, את המשמעות הפנימית שלהם, דווקא בארץ ישראל. זה הפירוש מצווה כללית. מצווה כללית הפירוש הוא שאת המשמעות של העומק, כמו שחז"ל הדגישו הציבו לך ציונים, שהמצוות הן בעיקר בארץ ישראל, בגלל קדושת הארץ, ארץ ישראל יש בקדושה עצמית, וכל מילה שאני אומר פה מיד עובר לי בראש, הרבה מקורות שאילו היה לנו אפשרות, היינו מרחיבים בהם, אבל זוהי מצווה כללית, ואני גם מדגיש את זה בגלל סיבה נוספת. כי עד היום, נגיד חסידות צ'טנר ועוד טוענים, שמצוות אין היום יותר אישור ארץ ישראל, כי הרמב"ם לא מזכיר את זה בספר המצוות. ואז הם אומרים, אם הרמב"ם לא מזכיר, אז אין מצווה כזו. אבל התשובה לכך, אחת התשובות היא, עוד מעט נראה עוד כמה דברים, אבל אחת התשובות הזה היא, שהרמב"ם בכללים שלו לספר המצוות כותב, שמצוות כלליות הוא לא מונה בתוך תרי"ג מצוות. אם פה כתוב שישיבת ארץ ישראל שקולה כנגד כל המצוות, זאת אומרת שזו מצווה כללית, ולכן יש לנו הסבר למה הרמב"ם לא מנה את זה בתוך עניין המצוות. אבל לנו תביא ראיה, שזה לא סותר שהרמב"ם כן סובר שהמצווה הזאת קיימת, ושמירה גם כיום. ולצורך זה, בואו נעבור כולנו למקור 5. אני רוצה להסביר על מה מקור 5 בנו. מקור 5 זה פתחי תשובה, שהכינוי הספרותי שלו זה מאסף לכל המחנות, הוא היה אסף את כל התשובות עד לזמנו על הסעיפים בשולחן ערוך שעליהם הוא כתב. ואז לא היה פרויקט פשוט. והיו אנשים שידעו את הדברים באמת מבפנים, לא דרך המחשב. הוא אסף על הסעיפים בשולחן ערוך את התשובות שהיו עד זמנו. השולחן ערוך באבן העזר, סימן עין ה', עוסק בהלכה למעשה, כן? ואני מתרכז במקור 5, עוסק הלכה למעשה, שאם יש ויכוח בין בני זוג, הבעל רוצה לעלות לארץ ישראל והאישה לא רוצה, או לחילופין להפך, האישה רוצה והבעל לא רוצה. מי שרוצה לעלות לארץ ישראל ידו על העליונה. זאת אומרת, הוא יכול לבוא ולגרש, נגיד הבעל את האישה ללא כתובה, או האישה יכולה לתבוע גט עם כתובה, כדי לעלות לארץ ישראל. שואל הפתחי תשובה, מה פתאום? מה פתאום אפשר לקום על דבר כזה? למה מי שרוצה לעלות לארץ ישראל ידו על העליונה? מה פתאום ידו על העליונה? אומר הרמב"ן כאן נקודה, אומר הפתחי תשובה, סליחה, למה? אתם יודעים למה?
השולחן ערוך פוסק כמו הרמב"ן, שיש מצוות עשה דאורייתא של יישוב הארץ. ולכן, הנה בואו נקרא יחדיו את מקור 5. הנה הרמב"ן מנה מצווה זו בכלל מצוות נקרא דלירשתם אותה וישבתם בה, וכי היא שקולה כנגד כל המצוות. כן, ואני קופץ בואו כמה שורות, ושימו לב למשפט הבא שהדגשתי. ואם כן, כל הזמנים שווים לקיום מצווה זו, וכן מבואר מכל הפוסקים ראשונים ואחרונים. שמעתם? לא כתוב. כך אני מכריע להלכה על פי רוב, אלא כן מבואר מכל הפוסקים, זאת אומרת שלא מצויה כמעט, שכן מבואר מכל הפוסקים ראשונים ואחרונים שכתבו שכופים האישה שתעלה עמו כפשטה דמתניתין, וכאן אני מוסיף גם הרמב"ם פסק את זה הלכה למעשה, זאת אומרת הוא לא חולק על הוא באותו דעה כמו השולחן ערוך. ואם נקבל את ההסבר של הפתקי תשובה, שהסיבה לכפייה הזו זו מצוות יישוב הארץ, נמצאנו למדים שכולם מסכימים שהמצווה הזאת קיימת, וכל הזמנים שווים לקיום מצווה זו. זה אני חושב, כל מי שחושב אחרת, הוא צריך לתרץ את עצמו מניין או על מה הוא סומך שהוא חושב אחרת. אבל כמובן, שהרי תירוצים לא ננעלו, אני עכשיו ממשיך את הקו שבו התחלנו, כדי להסביר את העוצמה, את החשיבות של מה שיש לנו ביום הזה של הכרזת המדינה. ולכן, לצורך הדגשת הדברים והצנתם, אני רוצה אולי לקפוץ למקור 7. אני ברשותכם קופץ דקה למקור 7. רגע, מישהו רוצה לשאול שאלה שפשוט רואה את מישהו אבל אני שומע את כל כך. כן, במקור 7. בסדר? אם כן, בואו נתבונן במקור 7. הרואה הרי יהודה בחורבנה. בסדר? כולם איתי, הרואה הרי יהודה בחורבנה. אומר, הרי קודשך יהיו מדבר וקורא. מה זה בחורבנה? אדם הגיע לתל חורבות של יהודה, הוא רואה עיר חרבה, ערמת חורבות, הוא יצא עכשיו לחפירות עם ארכיאולוגים. מה זה העניין הזה של הרואה הרי יהודה בחורבנה? מסביר לנו השולחן ערוך ואומר, נשים לב, פשוט הוא שהרי יהודה זה הבח על אסור, בית חדש זה הבח על אסור, הוא בא וכותב, מה זה פשוט הוא, שהרי יהודה בחורבנם דקאמר, היינו אפילו יש שם יישוב, אבל כל שיד האומות שולטת עליו, בחורבנן מקרה. זאת אומרת שמה שקובע לי האם זה חורבן או לא חורבן, זה עניין של שלטון. זה קובע לי את הנקודה המרכזית, האם הדבר הזה נקרא חורבן או איננו נקרא חורבן. כך קובע הבא, באותו דבר תראו במקור 8, אומר המגן אברהם בחורבנם, המגן אברהם זה שוב אחד מהנושאי כלים הקלאסיים על השולחן ערוך, אף על פי שיושבים בהם ישראל, כיוון שהאומות מושלים עליהם, מקרה חורבן. זה, אני חושב, נקודה מאוד מאוד יסודית, שמבדילה לנו עד כמה הנושא של השלטון היהודי הוא כל כך משמעותי לעניין של חורבן או אי חורבן, על העניין המיוחד של מצוות יישוב הארץ. ונשים לב, וכאן אני רוצה לחזור דקה למקור 3 שדילגנו עליו, ששם אומר לנו, אומרת הגמרא במסכת ברכות במקור 3,
שאותו דילגנו, אמר שמואל, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד מלכויות בלבד. וכך גם הרמב"ם מלמד אותנו בהלכות מלכים פרק י"ב, זאת הנקודה המיוחדת של ימות המשיח, לעניין של אין שיעבוד מלכויות. ולכן, בואו נתברר למקור 9 שלפנינו, שגם רש"י, כשהוא מדבר על ימות המשיח, תכלה הגלות ויבוטל השיעבוד בישראל. זאת אומרת, הנקודה הזאת של השלטון היא נקודה מאוד מאוד מרכזית בהגדרת העניין של ימות המשיח. כמובן, יש עוד סימנים של הקסם גולה, של הסנטן פריה ביפה, ועוד סימנים הם אלו, אנחנו לא יכולים כעת להרחיב יותר מדי. אבל, מקודם נשאלה כאן שאלה, שעליה אני רוצה להתייחס כעת, אבל נשים לב, מי מרכיב את השלטון? אז נכון שיש פה ריבוי תורה וכו' וכו'. נכון שבואו נאמר, אני לא חושב שיש חוק שהוא ממש עקירת התורה, למרות ההגדרות של הפגנות וכו', עם כל הכאב על הדברים השניים שיש, אבל אין חוק כרגע שהוא, בואו נאמר, נגד מצוות התורה בצורה של עקירת התורה ממש. אבל, ודאי באנשים שומרי תורה. האם כאשר המצווה נעשית על ידי אנשים כאלה, או נניח שמי שהכריז על מדינת ישראל היה בן גוריון, שבו נאמר לא בדיוק דקדק בקלה כבחמורה וכו', האם זה פוגם במצווה או לא? זו שאלה מאוד גדולה, ועד היום יש לצערנו אנשים שמשום השאלה הזאת אינם רואים את המקום להודות בטובתו של הקדוש ברוך הוא בגילוי של הטובה הגדולה של הדבר הזה. באופן, אני לא משאל פה מה לעשות את צער גוי, לא נראה לי שהדבר הזה כרגע רלוונטי, אבל אני תמיד לאור השאלות האלה, תרשו לי דקה אחת, אני אביא פה איזה שיר שעלה בדעתי כרגע להקריא לכם, שהוא לא בדף המקורות, דקה אחת הולך להביא את השיר, ונלמד אותו יחדיו. אני מתנצל על ההפסקה הקטנה, אבל בואו נראה איך קצוות נפגשים. אנחנו כולנו מכירים שאחד הישועות הגדולות בעם ישראל בספר מלכים, מי גילה אותה? 4 מצורעים שנזרקו מחוץ למחנה. והם אלה שבישרו על מחנה אדם השם עשה תשועה גדולה, ויש ישועה גדולה. ומעניין שאחת משוררות הקלאסיות של תקופת העלייה, רחל המשוררת, לא רחל אמנו, אלא רחל המשוררת, כותבת שיר. וכאן זה מאוד מעניין לראות כיצד קצוות מתחברים. היא כותבת, אני מקריא לכם את השיר של רחל. כשכבר הימים, האויב הנורא, את
שומרון הביא במצור. 4 מצורעים לה בישרו בשורה, בשורת הדרור. כשומרון במצור כל הארץ כולה. כן, גם אז בארץ היה מצב מאוד מאוד קשה. וכבד הרב מנשוא. אך אני לא עובד בשורת גאולה, אם איתי מצורע תבוא. הטהור יבשר וגאל הטהור. ואם ידו לא תמצא לגאול, אז נבחר לי לנפול מדחיקת המצור אור ליום בשורה גדול. והנה, דוגמה כזאת. אם זה לא לפי התוכניות שלי, אם זה לא לפי האידיאל השלם, אני מעדיפה ליפול במצור, ולא לקבל את הגאולה על ידי אדם שהוא לא שלם. יש פה באיזשהו מקום הכתבה לקדוש ברוך הוא. מה זה אני מכתיב לקדוש ברוך הוא איך לגאול את ישראל? אני יכול להביא עוד הרבה דוגמאות מהן אלו. הרי יש לנו את הדוגמה הגדולה של ירבעם בן יואש מלך ישראל, שכתוב היה שרה בעיני השם, ולא שר מכל חטאות ירבעם בן נבט אשר הכית ישראל. ומה כתוב פסוק אחרי זה? הוא השיב את גבול ישראל מלבור חמת עד ים הערבה. למה? בדבר השם אלוקי ישראל אשר דיבר ביד עבדו יונה בן אמיתי הנביא אשר מידת חפר. ולמה? כי ראה השם את עוני ישראל. והקדוש ברוך הוא לא רצה להחריד את ישראל. אין עוזר לישראל, ולא דיבר השם למחות את שם ישראל מתחת השמיים ויושיעם ביד ירבעם. אז הנה יש לנו דוגמה קלאסית מהתנ"ך, שהרבה פעמים ישועות באות, לא על ידי גדולי הדור, אבל זה עדיין ישועה אלוקית. ועדיין עם ישראל אז שנושע היה צריך להודות לקדוש ברוך הוא על הישועה הגדולה. אין לי ספק שבימינו זה לא היה ירבעם בן נבט, עם כל הביקורות שיש לנו, אף אחד עוד לא עושה את מה שהיה בזמן אותם מלכים רשעים, ובכל זאת הם הרחיבו את גבול ישראל, ועל חלק נאמר שזכו לעולם הבא, והוסיפו עיר בישראל וכו' וכו'. לכן, אני אומר שוב, זה נושא שאילו היינו עברים עכשיו סדרה, היינו דנים בזה בהרחבה, אבל אין ספק שזה לא מונע מאיתנו, או לא להפך, לא מוריד מאיתנו את חובת ההודעה על מה שיש. אבל אני, כל זה שדיברנו זה מצד האמוני, המחשבתי, אני רוצה לראות מצד ההלכה. אני לא יודע אם כולם מכירים בספר מאוד מאוד מיוחד, שנקרא אם הבנים שמחה. אני מניח שהרבה אנשים מכירים את הספר הזה, יודעים את הספר הזה, וכו' וכו', כן? ולכן כל אלה שנראים פה בצד, בהערות שלהם, זה לא מוריד בערך המצווה. אנחנו עוד מעט נראה את זה לפי אם הבנים שמחה, וחוץ מזה כל הדוגמאות שהקראתי מהתנ"ך, וזה נמצא מי שרוצה יראה תשובה ארוכה בציץ אליעזר, בחלק ז' סימן מ"ח, שהוא עונה על זה באריכות גדולה. למה זה לא עניין שאנחנו בגלל זה כופרים בתורתו של מקום ומורידים מהנס הגדול שנעשה פה? נכון, יש לנו ביקורות, אבל אם נסתכל לאורך כל ההיסטוריה, נוכל להביא עוד כמה דוגמאות של מושיעים של ישראל, שהיו עליהם ביקורות גדולות בתנ"ך, בחז"ל וכו' וכו'. ולכן, זה שענייננו הוא להרבות את האור, להרבות חינוך, להרבות תורה, וברוך השם, מי שנמצא בשטח ולא קורא רק עיתונים, יודע כמה צמאון יש, כמה רצון יש, כמה היום בתי ספר ממלכתיים רוצים שיעורי תורה, ויש שיעורי תורה, וכו' וכו' וכו', אבל זה לא המקום על הרחיב. כן, איתמר, אני אשמח לשמוע אותך. איתמר, אני רואה פה כתוב לי, איתמר לבנון רוצה לשאול שאלה במיקרופון, אני אשמח לשמוע. הרב שומע אותי? כן, אני שומע אותך. אני גם שאלתי בצ'אט, מה קורה אם נבחר לו עלינו גוי? בוא נגיד בתור שר. האם עדיין... אז אמרתי שא' זה לא רלוונטי כרגע, כי ברוך השם אין לנו שר גוי, עם כל הייתי אומר, הרבה פעמים יש לחצים בעניין, ואנחנו יודעים שהכל הולך על פי רוב, זאת האמת.
אז להגיד לך שזה לא בעיה, זה בעיה, תאמין לי שאני יכול למצוא בעיות יותר גדולות מהעניין הזה. אבל העניין הגדול הוא שבסך הכל, ברוב שאנחנו רואים, ומול עינינו, יש פה התקדמות אדירה. תראו, אני לא יודע אם אתם רואים בתמונה, אבל אני יש לי קצת לכאן יותר לבן, אני מניח מרוב השומעים והשומעות, ומי שקצת מתבונן אחורנית, ואני נולדתי אחרי קום המדינה, אין ספק שיש פה דבר שהוא פלאי, ניסי, אלוקי, אחד זה לא יכול היה להיות. לא יכול להיות, ולכן איתמר מה שאתה שואל, אני לא אמרתי שזה לא בעיה, אני רק אומר, לא זאת הנקודה. הנקודה היא שגם שלטון כזה יש לו ערך אלוקי, למרות שזה לא הכל בערך של גלת. בוא נאמר בקודם. ובואו לצורך העניין נתבונן באם הבנים שמחה. שוב, אני התחלתי לומר שהספר זה ספר מופלא, שאני מניח שחלק גדול מהציבור השומע מכיר אותו. יצא לי רק לפני פסח לתת את זה לאיזה אדמו"ר בבני ברק, והוא אף פעם לא שמע על זה. אני מחכה לשמוע את ההתרשמות שלו מהספר. וכל זה אתם יודעים שאת אם הבנים שמחה כתב הרב יששכר פייכטל, שהיה דיין בצ'כיה, הוא היה חסיד מונקאץ'. כידוע לנו שמונקאץ' וסטטמר היו גדולי המתנגדים לציונות בזמנו, וסטטמר עד היום. הוא היה חסיד סטטמר, הוא היה גדול מאוד בתורה, יש לו גם שו"ת, שהוא היה דיין, ויש לו שו"ת משנת שכיר, וגם שאת רוב הספר הוא כתב במחבוא מהנאצים, ללא ספרים, וזה כמו גאונות אדירה, שאנחנו רואים שם את מאות המקורות בלי ספרים. אבל לצערנו, לקראת סוף השואה, הנאצים גילו את המחבוא, העלו אותו על המוקד, אבל הכתב יד נשאר. וכשהנאצים עלו לשלטון, הוא כתב את הספר הזה, שכל כולו להסביר למה הוא חושב שאלה שהתנגדו לציונות טעו בדרכם, כמובן הכל מתוך מקורות בנגלה ובנסתר של ראשונים ואחרונים וגמרות ופזלים, וכל הספר הזה מוכיח למה הוא חושב שזה טעות. אחת השאלות שהתקיפו אותו, ואנחנו מדברים הרי עכשיו על תקופת טרום המדינה, איך אתה תומך בחלוצים שהם עוברי עבירה, שהם לא שומרים על חלקים אחרים של התורה, איך אתה תומך בחלוצים הללו שבונים את המדינה, והם לא שומרים תורה ומצוות. אז בואו נתבונן יחדיו, בתשובה שלו, אומנם בתשובה הלכתית, אז ננסה להסביר את המושגים פה מאוד מאוד בקצרה על מה שהוא אומר. אז הוא אומר כך, וגם על פי מקור 10, אני קורא אותו, בואו נקרא אותו יחדיו, כי אני חושב שזו נקודה מאוד מעניינת. שימו לב שצילמתי את זה מתוך הפתיחה לספר, ולכן בהמשך שאומר ובפנים הערכתי יותר, וכן בגוף הספר הוא הביא את הרבה ראיות למה השיטה שלו צודק. אז בואו נקרא בקצרה כאן, כפי הרבה יותר קצר, אז לכן צילמתי את זה. הוא אומר, וגם על פי כללי ההלכה הוא כן, וידוע מהפוסקים, שמצווה שיש בה מעשה אינה צריכה כוונה, ומתקיימת המצווה בלי כוונה. זאת אומרת, הוא אומר כך, נניח, בואו ניקח את הדוגמה שלפנינו, יהודי כמו בן גוריון הכריז על מדינת ישראל, על פי רוב זהיר מאוד, הרי בואו, אחד הדברים שהמציאות ישראל המדגיש, שעצם רוח הגבורה הזאת נגד כל ריאל פוליטיקה להכריז על מדינת ישראל, זה עצמו רוח אלוקית, זה דחף אלוקית. וברציונל לוגי, זה היה מאוד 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 לא רציונלי להכריז על מדינת ישראל לאור מה שקרה פה, או לאור ההוויה שהייתה אז. אבל הוא הכריז על מדינת ישראל. אני לא יודע אם הוא למד את כוונות הארי, או שהוא ידע בכלל שיש פה מצווה. ואז מה יש פה בעצם? שהוא עשה מצווה בלי כוונה. כמו שהרבה אנשים עושים חסד, עושים צדקה, בלי כוונה. אז הוא אומר כאן שיש לנו כלל הלכתי. שמה? שמצווה מעשית, גם אם היא ללא כוונה, היא מתקיימת. זאת אומרת שכל מצווה שהיא מעשית, רק ניקח את הדוגמה של צדקה למשל, גם ללא כוונה היא נקראת מצווה. זאת אומרת, אי הכוונה
מה פוסל את המצווה? זה דבר אחד. אלא מה תבואו ותשאלו, אולי נאמר שזה מצווה שאין בה עבירה, אבל אם זה מצווה באה בעבירה, נניח שהיה מצורף לזה חילולי שבת או דברים כאלה, אז א', יש כלל בראשונים שהוא לא מזכיר אותו, שאני הזכרתי במסכת סוכה ועוד מקומות, שאם העבירה היא לא תנאי למצווה, אז יש שמצווה שזה לא נקרא מצווה באה בעבירה. אבל נניח שדרך לפי אלה שחולקים על זה, אז בואו נראה את הכלל שאומר כאן. שמעשה מצווה שאי אפשר להחזיר את המעשה, המצווה הבאה בעבירה לא מזיק בה, והמצווה היא מצווה, וביא פה את הרשב"א ביבמות. ולכן הוא אומר, וכך גם כאן, כיוון שהיישוב מתרבה ומתגדל על ידי מעשיהם של אותם חלוצים, ואי אפשר להחזיר להחזיר את המעשה, כי הם קבעו מציאות פה, הם לבשו את הביצות, הם הפריחו את השממות, הם בנו בתים, אז זה דבר שהוא מעשי, ואי אפשר להגיד כאילו אינו, שהרי אנחנו נהנים ממעשה ידיהם, אף אם יהיה בעבירה חס ושלום. שימו לב מה הוא כותב. נתקיימה המצווה בכל תוקף ועוז, בנגלה ובנסתר. סתם נוסח מעניין, בגלל שהחסיד הוא כותב בנגלה ובנסתר. נשים לב שמדגיש שהמצווה הזאת היא מצווה של יישוב הארץ בנגלה ובנסתר. ועל פי זה ברור מה שאמרתי, שמעשי בוני הארץ בזמננו, אפילו חס ושלום יהיו בעבירה ובבחינת אינם עושים רצונו של מקום בשאר מצוות התורה, כן, וכמו שיש לנו היום גם אנשים כאלה של השלטון, בכל מקום, מעשה הבניין שלהם רצוי לפני המקום ומקובל לפני כיסא כבודו באהבה ובחיבה יתירה. וזה אמת וברור, שימו לב איך הוא מדגיש את הדברים, ובפנים הערכתי בעוד ראיות הרבה, כן? בגלל כל בן ישראל אשר ליבו נאמן להשם באמת ובתמים, ואהבת השם ועמו עומד למעלה אצלו מאהבת עצמו, אולי כאן הוא רומז לכוזרי, שהרי אם אתם זוכרים שהמלך שואל אותו, אם אתם מתפללים כל יום ותחזינה עינינו לארץ ישראל, אז למה אתם לא עולים לארץ ישראל? כך שהמלך את החבר, ואז מה הוא עונה לו? הוא אומר לו, הובשתני מלך כוזר מצאת מקום חרפתי, שכל מה שמתפללים זה כצפצוף הזרזיר וכדיבור הסוכי, והעדיפו צעירותם ומשכנותיהם על פני העלייה לארץ ישראל, כך כותב הכוזרי. אולי לזה, אני לא יודע אם לזה הוא עומד, אבל כאן פה אומר שאהבת השם ועמו עומד למעלה אצלו מאהבת עצמו. אם אדם יהיה כן עם עצמו, הוא יותיר ויעריך את מעשה הבניין שנגמר עד כעת על ידיכם בארצנו הקדושה. אני חושב שזה מסמך מאוד מאוד עוצמתי של איש הלכה מובהק. אמרתם שיש לו פשוט משנת צעיר, פשוט שנמצא גם היום, משתמשים בו, וזה כבר דבר שהוא הלכתי, זה לא דבר רעיוני, השקפתי, אמוני וכו' וכו', למרות שוודאי שהכל מתחיל מתוך האמונה, אבל כאן זה פסק הלכתי שמראה לנו שלמרות כל הכאב שיש לנו זה שהדברים הם אינם בשלמותם, זה איננו מוריד מהערך של הדבר עצמו מבחינה הלכתית. זה לא מוריד מהערך של הדברים שהם לעצמם מבחינת התוקף ההלכתי שלהם. ואני חושב, אדרבה, אני אשמח לשמוע אם מישהו יש לו שאלות או הערות, אין ספק שזה הדבר הזה הוא מאוד מאוד עוצמתי לעניות דעתי. ולצורך העניין, ואני שוב כל הזמן גם חושב שעם כל אנחנו לצערנו נמצאים באמת במאבקים לא פשוטים רוחניים.
אבל צריך גם לתפוס איזושהי פרספקטיבה ולראות את המכלול. האם אי פעם היה כל כך נוגע, אני עושה חשבון שני גמרתי ישיבת תיכונים. זה לא היה לפני 200 שנה. כמה ישיבות היו? כמה ישיבות הסדר היו? לגלות בנסות, נגיד בציבור שלנו, הייתה מרכז אחד, יבנה. שלבים הייתה, אבל זה היה, אני שמינית של 6 הימים, זה היה על הגבול, כמעט לא הלכו לשלבים, כי יש שם פרדיונים שנכנסו. אבל זה היו הישיבות, גם בעולם החרדי לא היו הרבה ישיבות תקופה. על איזה תקופה אנחנו מדברים? כמה עשרות שנים סך הכל. תשים לב לפריחה שיש פה. היום יש לך עיר או מושב בלי ישיבה, בלי רב, בלי כל העניין הזה? ודאי שלא. ולכן אני חושב שהדבר הזה מחייב אותנו להבין ולהודות להשם על כל הטובה שיש, וללכת בצפיפות קומה, להנחיל את זה לתלמידינו, כי אני מוכרח לומר לכם, יש לי צער מזה, שברוך השם, בשנים האחרונות התרחב המנהג לעשות ברברה בחג יומא ביום העצמאות. וברוך השם, עם ישראל לומד תורה, יומא דפקרא, זה לא נצנע. אבל כשאני רואה את הכותרות, אצלנו לפחות בשכונה של הימי עיון האלה, א', לא כתוב יום העצמאות, וכתוב גיא או בביה. אין כזו יום העצמאות. ב', אין שם נושא אחד שקשור ליום. אין שם נושא אחד שקשור ליום, זה מאוד חשוב, אבל למה לא לדבר על עיקרו של יום? שיתווכחו על עיקרו של יום. אבל אין שם, מה זה בעצם משדר? שביום הזה מצד עצמו אין קדושה. שביום הזה מצד עצמו אין את נקודת הקודש. ואנחנו לומדים תורה, נכון, זה חשוב מאוד, אבל ענייננו בחינוך הממלכתי דתי זה לחבר את התורה לחיים. לא יכול להיות שנחגוג יום כזה בלי קישור לתורה. זה הנקודה החשובה. ולכן, אני רוצה באמת לאור גם הערה של מישהו פה, שזה הכנסתי את הרמב"ם. השאלה היא שוב, על מה אנחנו שמים את הפוקוס. וכששמים את הפוקוס על נקודות שנותנות לנו עוצמה, זה לא מתעלמות מהנקודות שצריכות תיקון. זה נותן לנו כוח, זה נותן לנו שמחה להודות להשם על מה שיש. זה נותן לנו את האמונה שיש פה תהליך אלוקי שכפי שאמרנו זה לעולם קיים, וזה נותן לנו את העוצמות של ההתמודדות שלנו. זו הנקודה החשובה שאנחנו צריכים להדגיש במערכת החינוך שלנו. לא חס ושלום, עוד לא נראה בדיוק את ההדגש של הרב יהודה, אבל בואו נראה דבר מאוד מעניין של הרמב"ם בתחילת הלכות חנוכה. כמה זמן, אני שואל אתכם שאלה היסטורית, כמה זמן היו המלכים הצדיקים של החשמונאים לפני ההיסטוריה? זוכרים? כמה זמן, מתוך הלימודי היסטוריה, לא שהייתי, כמה זמן היו המלכים החשמונאים שלטו בארץ ישראל? אני אומר, המלכים הצדיקים? 50, 60 שנה? לא חושב שיותר. ונתבונן במה שכותב הרמב"ם. אומר הרמב"ם, בבית שני כשמלכי יוון גזרו גזרות על ישראל, וביטלו דתם, ולא הניחו אותם לעסוק בתורה ובמצוות, ופשטו ידם בממונם ובנותיהם, ונכנסו להיכל ופרצו בפרצות וצינו הטהרות, וצר להם ישראל מאוד לפניהם, ולחצו לחץ גדול, עד שזכם עליהם אלוקי אבותינו והושיעם מידם והצילם. זה הנס הגדול של חנוכה. וגברו בית חשמונאי הכהנים הגדולים וגבום והושיעו ישראל מידם והעמידו מלך מן הכהנים. עושים לב לסוף. וחזרה מלכות לישראל יתר על 200 שנים עד החורבן השני. לכאורה, אם כשיש מלכים רשעים ובואו לא נשכח מי היו המלכים, ינאי המלך שרצח את חכמי ישראל, הודו. הרי אין לנו היום ברוך השם סוג כזה של רשעות. ואף על פי כן נשים לב שהרמב"ם רואה לנכון לציין את המימד הלאומי שחזרה מלכות לישראל יתר על 200 שנים. למה הרמב"ם לא כתב חזרה מלכות לישראל 50 או 60 שנה? למה?
אם באמת שיש שלטון של רשעים זה לא כלום, ואני אומר שוב, ברוך השם, אי אפשר להשוות לשום דבר שקרה אז, הרי שמה? שיש ערך לאומי לשלטון היהודי בארץ ישראל. ואני אומר שוב, שעם כל הביקורות שיש לנו, נכון שיש השפעות חיצוניות, ואני רואה פה את ההערות בצד, אבל ברור שהרוח שנושבת בהרבה מקומות היא רוח אקסלנס יהודית. אני חושב שסתם רק תפתחו את הרדיו ברשת ב'. אני רואה בשנים האחרונות שירי קודש יותר, תוכניות קודש יותר, דיבורי קודש יותר, להגיד לכם שזה איך של גלת? לא. אבל איך אדם יכול להתעלם מההתקדמות הגדולה שיש? איך לא רואים את גל של הרבה בעלי תשובה, של הרבה צנעון לתורה וליהדות וכו' וכו'. איך אפשר להתעלם מזה? אני פשוט לא מבין איך אנחנו יכולים לא לראות את הדברים הללו. לכן אנחנו צריכים להבין, וזה עוד נקודה מאוד מאוד חשובה, שלא נמצא כאן במקורות שלפנינו, אבל אולי אני כן אעיר את זה כאן שאנחנו מבין את הנושא הזה, אני אעיר עוד נקודה שעלתה בדעתי לפני כמה פרשיות שקראנו. יש מישהו שרוצה לשאול? אני שומע פה איזה רמקול, אני לא מזוהה. אז אני אמשיך. אולי אני אסביר עוד נקודה עקרונית חשובה. קראנו לפני מספר שבתות פרשת תזריע. פרשת תזריע כתוב, אישה כי תזריע וילדה וטמאה 7 ימים. שואלים פה הפרשנים, מה פתאום יש טומאה? מילא שנשמה הולכת, נוצר חלל, יש טומאה. אבל כאן נשמה באה בעולם, למה יש טומאה? יש לזה תירוצים שונים. אני רוצה להוסיף עוד קושייה של המלבים. מה הקושייה של המלבים? אז לכן, העניין הזה של המלבים, מה כתוב בהמשך? הוא ביום השמיני ממול בשר עורלתו. של המלבים, למה נשבע בחיבור? הרי מקודם דיברנו על היולדת, עכשיו אנחנו מדברים על הלולד. אז מה פתאום בא בחיבור? זה מאמר מוסגר, אין בא בחיבור, כך של המלבים. חשבתי שאפשר לתרץ פה קושייה מאוד מאוד מהותית. כל דבר שטוב אלוקי שמופיע במציאות, הוא מופיע עם טומאה. והיינו עם איזושהי קליפה. מה זה טומאה? טומאה זה דבר שחוצץ בפני הקודש ולהתגלות. נכון? זו הגדרה של טומאה. טומאה זה הטימאות. הוא חוצץ בפני הקודש להתגלות. זו הנקודה המרכזית. וכיוון שכן, אין לך דבר במציאות שיוצא לעולם שהוא לא צריך תיקון, שהוא לא צריך את הורדת הקליפות, את הורדת הטומאה. ולכן, גם שבא נשמה לעולם, יש עדיין בתהליך של הלידה, יש טומאה. אבל אם בגלל זה התינוק הוא טמא, התינוק הוא טהור. זה שבתהליך של הלידה יש טומאה, זה לא עשה את התינוק לטמא. עם ישראל כעת נולד מחדש, כפי שכותב הרב באורות. יש עכשיו לידה לאומית. וכיוון שיש עכשיו לידה לאומית, אז ברור שבתהליכים של דרך הטבע וטמאה, אין ספק שיש גם מציאות של טומאה. יש גם מציאות של דברים שמעכבים. אבל זה לא הופך את התינוק לטמא. ולכן, רציתי לפרט, גם התינוק שנולד, יש בו עורלה. מה זה עורלה? שוב, חסימה בפני הקודש מלהתגלות. יש עורלת האוזן, יש עורלת הלב, יש עורלת הפרי, רק בשנה הרביעית הפרי הוא קדוש. יש עורלת הבשר. ולכן כתוב דבר החיבור, וביום השמיני ממול בשר עורלתו. כי אותה תופעה שיש אצל האמא בתהליך, שיש טומאה שמלווה את הנשמה של המחאה בעולם,
אבל זה לא הופך את אותו תינוק לטמא. יש אצל התינוק עצמו מציאות של עורלה, שצריך להוריד אותו, ואז עוד ברית קודש, שחתמת על מבשרנו, מגלים את הקדושה, גם בבשר. ולכן אנחנו לא נתפלא שגם בתהליכים של לידת עם ישראל מחדש, יש תופעות שצריכים תיקון. צריכים מה שנקרא מקצה שיפוצים. אבל זה שצריכים מקצה שיפוצים, זה לא בא והופך את התינוק לטמא. וזה חילוק גדול מאוד. ואני בהחלט מקבל גם את ההערה שאני רואה כאן בצד, שעניין של שלטון דמוקרטי, יש בו גם כן ערך מצוותי, בהחלט נכון, בהחלט ערך גדול. יש שם התשובה המפורסמת של הרב קוק, לדעתי, אחת התשובות היסודיות ביותר בקוק מ"ד, שנותנת את הערך המצוותי של הדמוקרטיה וכו', נכון. אבל אני אומר שוב, שאנחנו לא יכולים לחשוב מחשבות כל כך פשטניות, לחשוב העולם הוא או שחור או לבן, או קשה או טוב. לא. יש. אחד הדברים שמאפיינים את התקופה שלנו, זה אור וחושך משמשים בערבוביה. ואנחנו צריכים להתמקד באור, לא כדי להתעלם. גם הרב קוק אמר, עם כל אהבתנו את אמתנו, לא תשונא את עינינו ולבקר את מומיה. אבל השאלה על מה אנחנו שמים את הפוקוס, מה נותן לנו את נקודות העוצמה, מה נותן לנו את נקודות החוזר, מה נותן לנו את התודה והרגשת השמחה לקדוש ברוך הוא. הרי אין לי ספק, רק לפני יום ציינו את יום השואה, ולא רק עכשיו הצד ההלכתי, כן ניסן, לא ניסן, אבל זה יום השואה. האם מישהו מכל אלה שהיו בדבר הנורא, הניתוח האלוקי הנורא הזה, שאין לנו בכלל השגה והבנה איך זה יכול להיות, מישהו תיאר לעצמו שיכול להיות נס כזה של תקומת מדינת ישראל וחזונתנו לארצנו? ולכן באמת כל הדור ההוא, גם מגדולי האנשים שהיו שם, היו מלאי תודה להשם. הם ידעו מה היה לפני כן. הם חוו את מה שהיה לפני כן. היום אנשים באו אל הדבר שכאילו מובן מאליו, והכל נתון לנו בידיים, אז מתרכזים רק בביקורות. ולכן, מישהו כאן כתב, אני רואה בצד, אינני חושב שעלינו להתעלם מהנקודות המאתגרות, בוא נאמר מה שקוראים הקשות, וברור שאנחנו לא מתעלמים. ברור, אנחנו נלחמים בצד הפוליטי, בצד החינוכי, בהרבה צדדים שיכולים להשפיע ולחנך, אבל השאלה היא מה אני מדגיש לתלמידים שלי? אני חושב שזו חובה מאוד גדולה להדגיש לתלמידים שלנו את נקודת האמונה שיש במדינת ישראל, נקודת הקודש האלוקית שיש בתקומת מדינת ישראל וחזרת עם ישראל לארצו בעצמאות. האם זה סותר שנגיד לתלמידים שלנו שיש דברים שצריך להתחזק, להילחם, פוליטית, חינוכית, אידיאולוגית וכו'? ודאי שלא. אבל בשביל זה אמרתי שהדברים הם מורכבים, ולפעמים אפילו דיאלקטיים. אבל זה לא סותר אחד את השני, ולא יכול להיות שבחינוך שלנו לא מחנך את תלמידינו להיות מלאי תודה והכרת הטוב לקדוש ברוך הוא. אני לא אמרתי לא לנסות להחזיר להם את התנועה המורכבת, זאת אומרת תלוי כל גיל בגיל שלו, כל גיל בהתפתחות האישיותית שלו, אבל אני אומר שוב, את הצד השלילי כולם מדגישים, מי העיתונים ועד אנשים שכל הזמן מוצאים בצד השלילי. אבל אני רוצה להוסיף את הנדבך החינוכי שלקשר את הוויית היום הזה שאנשים חוגגים אותו לתורה, למצוות, לנקודת הקודש, שאמרנו זה לעולם קיים. זה אני חושב המגמה החינוכית שלנו, ועל זה אנחנו צריכים להתרכז, ועל זה אנחנו צריכים לעשות, ולכן בואו נקרא יחד את מקור 13. אנו היהודים הכשרים צריכים אנו לדעת עמוק ולהאמין שהיד האלוקית הקדושה היא מנהלת אותנו כעת בחושך של מגמתנו האידיאליות הניסות. שימו לב, הרב קוק לא מתעלם מן החושך. הוא לא אומר הכל אור, למרות שכל הספרים שלו אורות, אבל הוא אומר יש יד אלוקית שמנהלת אותנו. ויש פה מגמה אידיאלית ניסת שהולכת פה.
והשאלה היא אם אני מסוגל לראות את הדברים האלה. ולכן במילא אני חושב שוב שעל מה מדגישים, אתם זוכרים שבמפגש הראשון הלימודי שלנו נפרד לכם דברות של הבעל שם טוב. אומר הבעל שם טוב, מעולם לא ראתה, הגמרא אומרת בראש השנה, מעולם לא ראתה חמה בדגימת לבנה. אז אמרנו שפיזיקלית זה מאוד פשוט, כיוון שהירח יש לו אור מן השמש, אין לו אור עצמי, אז תמיד השמש רואה את הצד המואר של הירח. זה פשוט. אומר הבעל שם טוב יותר מזה. אומר הבעל שם טוב, כשאתה רוצה לתקן משהו, לתת למישהו משהו, תתרכז בצד המואר. לא שאין צד אפל, אבל אתה צריך לחפש את נקודות העוצמה כדי למנע. או בענייננו לגלות את נקודת הקודש כדי להבין את הנצח ישראל שיש בתהליך הזה. להבין את הנקודה הנצחית שיש בכל התהליך. זה לא שאנחנו מתעלמים ממשהו, ועוד מעט נראה רגע את דבריו של הרב יהודה, אני רק אבקש אריק שטיפה יעלה את הדעת, אז אם כן, בואו רק נקרא את ההמשך של 13. אנו היהודים הכשרים צריכים לדעת עמוק להאמין שהיד האלוקית, יש פה מעשה אלוקי שמנהל את המגמות האידיאליות, למרות שלא יש חושך. אנו צריכים ליתן להכרה לכל העולם כולו את הפתרון הגדול של מאורעות העולם הנפלאות, כן? שנשים, ושוב, בואו לא נשכח שהרב מוסר וספר צדיקי הרבה לפני קום המדינה. מה נגיד אנחנו שזכינו לראות בתקומת מדינת ישראל, שזכינו לראות בהקמת צבא ישראל, שזכינו לראות בהקמת מלכות ישראל, עם כל הדברים שיש מסביב? אין ספק. ולכן הוא אומר, אנחנו צריכים לתת הכרה זאת, ואני קופצה, כן? שהנפלאות מהם קולעות כל כך מהגלוי אל המטרה לקרב את גאולתנו, וישועתנו שממנה, ואך ממנה מוכרחת לצאת הגאולה והישועה של כל העולם האנושי. זה הדבר המרכזי. ולכן אני קופץ דקה בגלל שלא רוצה לעבור את הזמן. אז בואו נראה את העניין הזה של מקור 16. זה היום עשה השם נגילה ונצחה בו. אומר הזוהר, מה זה בו? בו זה ביום. בו זה קודש בריחו. ואנחנו אומרים שהיום הזה זה קודש בריחו. קודש בריחו שנמצא ביום הזה. את זה אנחנו צריכים להדגיש לתלמידים שלנו. את זה אנחנו צריכים לבוא ולנסות ולהעצים. כן, אני אומר, רבותיי, את כל מה שאתם כותבים, תראו, אני גר באזור שהדברים האלה הם הרבה יותר אקטואליים, ואני מכיר את מה שאתם כותבים מתוך כאב לב, אבל אנחנו שוב, כל אחד בכיתתו, בבית ספרו, בביתו, יכול להרבות את האור שעליו אנחנו מדברים. יכול להרבות במעגלים שהוא מסוגל להגיע. ואני מוכרח לומר פה עוד נקודה. תראו, אני אגלה לכם פה. שאני כבר למעלה מ-30 שנה עושה את הניסיון הזה בהרבה פורומים של אנשי חינוך, מפקחים, מנהלים, מורים, תלמידים, ושואל, רבותיי, תנו לי משנה מסודרת של הציונות הדתית. אני רואה אנשים חלק גדול או באנטי, או מסתובבים באנטי נתן לציבור החרדי, או מסתובבים רגשי נקיטות כלפי הציבור, ואין חוט שדרה של משנה מסודרת, תורנית, איך הדברים האלה קשורים אל הקודש, קשורים אל המקורות. ולכן אני רואה ערך חינוכי גדול מאוד על להרבות בלימוד הדברים האלה דווקא בימים אלה. כל השנה אפשר, זה הכל תורה, זה כל העניין של הקשר שלנו לתורה וחיים. זו הנקודה המרכזית. ולכן נשים לב למה שאומר הזוהר, בו ביום, בו בקודש בריחו. וכמו שחז"ל דרשו על הפסוק שאנחנו תמיד אומרים בהלל, אבן מעשו הבונים, היא בסוף הייתה לראש פינה. גם אף אחד לא האמין על דוד המלך שהוא יהיה המלך המשיח. אבל שם זה נאמר על פי חז"ל על דוד המלך, שכל האחים חשבו על כולם חוץ מדוד. אז גם פה ברור לנו שזה ראש פינה לכל הבניין הגדול. כשאני היום נוסע לירושלים, אני מרגיש איך מכינים את הדרך לעולי רגלים. וכי מישהו לא רואה איך מרחיבים שם את הכביש, וכו' וכו'. לכן השאלה היא שוב, להרבות את האמונה בדברים האלה.
וכאן בואו נסיים במקור 17, אנחנו אומרים את זה בגימטריה טוב, אז נסיים במקור 17, שזה היה אמרה מאוד מפורסמת אצל הרב צבי יהודה. אני מאמין באמונה שלמה בביאת אנשים, ואף על פי שהתמהמה עם כל זה החסנו. אני לא רוצה לשאול מה זה עם כל זה. אז תמיד מסבירים שזה עם כל ההתמהמות. הוא אמר לו, עם כל זה, עם כל הסיבוכים. זאת אומרת, למרות שיש הרבה דברים, כמו שציינתם, שצריכים תיקון. אבל אני יודע שזה תהליך שלו, אני מחכה לו לא פסיבי, אלא אני יודע שהתהליך הזה זה תהליך אלוקי, תהליך של כך גאולתם של ישראל כמעט ובדרך הטבע. ולכן הוא אומר בתוך הסדר הכללי של השוכן איתנו בתוך תורותיו, הקדוש ברוך הוא שוכן איתנו גם במצב הזה. ואין כאן שום פשרנות ושום ויתורים, הרב צבי יהודה מעולם לא היה פשרן, היה מאבק גדול. אבל מה ההדגש הגדול? עמידה בתוקף, הנה משמע, לעמוד על הדברים, אבל נשים לב שמה צריך בפנים. אנחנו בפנים, ולכן אני חושב שלא נחשוש מהצגת הצד התורני שיש בזלף, נקשר את זה לתורה, ביקורות, יש מספיק כל הזמן, אלא אנחנו צריכים נבין, ככל שברור יותר על למה ועל למה, אז אני נמצא את הדרך לאיך. אבל אם אין פה בצד הזה תורה, אם אין פה כל זה נקודת הקודש, אז גם האיך הוא חלש. כשאדם לא ברור לו בשביל מה, אז גם האיך אין לו כוחות להתמודד. וזה אחד הדברים הגדולים, ולכן אני בהחלט חושב שעיקר ההתרכזות שלנו בימים אלו, לכל תלמידינו צריכה להיות בהגברת חוט השדרה התורני באמונה שבדברים האלה. באמונה שיש פה משנה של תורה, לא כמו שמשמיצים, אתם מחדשים, אתם זה, שום דבר פה לא חדש, הכל מתוך המקורות. כל זה זה תורה, בעצם התורה היא לברק.